נלמד בלי נדר הלכות קצת של הגעלת כלים וטבילת כלים. גדרה של חרס שנתבשל בה בשר נבלה או בשר שקצים ורמסים, לא יבשל בה בשר שחוטה באותו היום. ואם בישל בה מין בשר, התבשיל אסור. בישל בה מין אחר ונותן טעם. ולא אסרה תורה אל הקדרה בת יומה בלבד, הואיל ועדיין לא נפגם השומן שנבלע בהקדרה. דברי סופרים לא יבשל בה לעולם. לפיכך הלוקחים כלי חרס ושנים מן הגויים שנשתבשו בהם בחמין, כגון קדרות וקערות לעולם, אפילו היו שועים בעבר, ואם לקח ובישל בהם מיום שני והלאה, התבשיל מותר. יש לנו בתורה פעמיים, התורה דיברה על בליעת הכלים, שכלים בולעים מהטעם של התבשיל. פעם אחת זה בפרשת מטות, שמה חזרו מהמלחמה עם מדיין, והביאו איתם השבי והמלכוח היה כלי זהב, כלי חסף. שם כתוב שאלעזר בן אהרון הכהן עמד ונתן דרשה בפני הבאים מן המלחמה. זה הדבר אשר ציווה השם את משה. אך את הזהב ואת הכסף, את הנחושת ואת הברזל ואת הבדים ואת העופרת. כל דבר שיבוא באש תעבירו באש. מה רוצה ללמד אותם? הלכות ליבון. כל דבר שיבוא באש זה כלים שרגילים לצלות בהם, ישירות באש, בלי מים. כמו רשת ששמים עליה את הבשר בברביקיו, או שעושים שיחים של שיפודים כאלה של ברזל וכיוצא בהם. כל דבר שיבוא באש, אתה רוצה להכשיר אותו, לתקן את מה שבלוע בו, תשים אותו באש גם כן. עד שיתלבן הברזל, שיהיה אדום, וניצוצות ניתזים ממנו, שזה מעיד שכל מה שבלוע בתוכו נשרף. זה מקום אחד. מקום שני, זה בפרשת החטאת. שם כתוב, פרשת החטאת, שכל אשר יגע בבשרה יקדש. בשר שנגע בבשר, זה נעשה, מקבל מה רותח, מקבל מהטעם שלו. אז כתוב, אוכלי חרס אשר תבושל בו, יישבר. אם בישלו בשר החטאת, הכהנים בבית המקדש, היה להם מטבח, לשכה אחת, ששם היו מבשלים את הבשר שהם אוכלים מהקורבנות. לא אוכלים מהמזבח. מה שעלה על המזבח לא יורד, זה לגבוה. מהחלק של הכהנים, היה להם שם בבית המקדש מקום מיוחד, שהיו מבשלים אותו ואוכלים אותו. לכאן נתתים למושחה. מה זה למושחה? דרך גדולה. איך שרוצה אוכל את הבשר. אוכל את הצלים, מבושל, קבב, איך שרוצה עושה. רוצה שווארמה, מה שהוא רוצה עושה מהבשר. אז היה לשם המטבח, והם מכינים. אז אומרת התורה, אוכלי חרס אשר תבושל בו. לקחת כלי חרס ובישלת בו בשר החטאת, יישבר. למה יישבר? משום שהוא בלע. מהטעם של בשר החטאת. וכשיהיה עלות השחר למחרת, הנותר ממנה עד בוקר, באש ישרופו. זה כבר נעשה נותר ואסור באכילה וחייב על זה קרת. אז גם מה שבלוע בתוך הקדרה, זה נעשה נותר וחייב על זה קרת. אז אם הוא יבשל בקדרה הזאת פעם נוספת למחרת, מה יהיה? מה שבלוע בתוך הקדרה, תפלוט אותו ותיתן טעם בבשר החדש ויאסור לו אותו. לכן, וכיוון שהתורה פה מעידה כלי חרס, פה התורה מעידה כלי חרס שאינו יוצא מידי דופיו לעולם. אי אפשר להכשיר אותו. אז לכן יישבר. ואם בכלי נחושת בושלה, הוא מורק ושותף במים. אם זה היה בכלי מתכות, אז אתה יכול להגעיל אותם. אז אם כן, לומדים מכאן שכלי חרס אינו תקנה. ולכן כותב כאן הרמב״ם, וככה נאמר גם כבגמרא בסוף עבודה זרה, שכלים הלוקח כלי חרס מן הגויים, אז אינם תקנה. אלה הכלים האלה שבישלו בהם הגויים, נבלות, טרפות, שקצים ורמסים, אז בלעו, הכלים האלה בלעו מזה. אתה רוצה אחר כך לבוא לאכול באותם הכלים? אי אפשר, אי אפשר להכשיר אותם. והנה, מן התורה, לא אסרה התורה, אלא רק קדרה בת יומה, שבאותו היום, תוך 24 שעות בישלו בה הגויים. אבל אם עבר עליה יום שלם, יותר מ-24 שעות, מעט לעת עבר על הקדרה הזאת, אז כל מה שבלוע בתוכה נפגם. טעמה פגום, ונותן טעם לפגם, בדיעבד מותר. רק שחכמים גזרו על זה, זה אחרי בדיעבד. חכמים גזרו, קדרה שאינה בת יומה, עתו קדרה בת יומה. אם תתיר לו לבשל בסיר כזה שעבר עליו 24 שעות, הוא יטעה, הוא לא יבחין. הוא גם יבשל בכלי שתוך 24 שעות, ואז ייקשה ביסורי תורה. לכן חכמים עשו גזרה, ואמרו, קדרות האלה שאפילו עברו עליהם 24 שעות, גם כן אסורים. לכן אין לו תקנה עולמית. הוא יישבר וזהו. אבל ההבדל הוא שתוך 24 שעות מה שבישלו בו אסור מן התורה. אחרי 24 שעות מה שבישלו בו מותר לגמרי.
למה מותר לגמרי? כי החכמים לא אסרו אלא רק לכתחילה, שלא יבשל בו. אבל לא אסרו את התבשיל בדיעבד. זה נקרא נותן טעם לפגם, מותר בדיעבד. בטעות בישלו בקדרה הזאת, בשוגג, בדיעבד בישלו בקדרה הזאת, האוכל שבא בדיעבד מותר. זה יכול להיות בבית גם כן. אין לך בבית אומנם הכלים של גויים. לפעמים יש גויה שמבשלת באיזה סיר שלה, שמים באיזה פינה, יכולים להיות, התבלבלו, לקחו את הסיר של השפחה. אבל יותר מצוי שמחליפים את בשר לחלב, טועים. הילד לא ידע, הילדה לא ידעה, לקחה את הסיר החלבי ובשלה בו תבשיל בשרי. אז הדין הוא שאם זה תוך 24 שעות מאז שבשלו בקדרה הזאת חלב, אז הנה חינמה, יש שם טעם נשבח, וזה יצא הטעם הזה נכנס בבשר, וזה אסור, בשר בחלב אסור. אבל אם יותר מ-24 שעות עברו על הקדרה ההיא, הקדרה החלבית, יותר מ-24 שעות עברו. פעם האחרונה שבישלו בה, לפני יום, יומיים, אז מה שבלוע בתוכה, מה זה נקרא? פגום, נותן טעם לפגם. בדיעבד, מותר. האוכל שבישלו, היא בישלה בשר לכל המשפחה. סיר גדול, בישלה בשר, זה סיר חלבי. הרתיחו בו חלב, בישלו בו תבשיל פסטות עם גבינות, עשו את זה. אבל מתי זה היה? יותר מ-24 שעות. לפני 25 שעות, לפני יותר מ-24 שעות. אז עכשיו שבישלו בו בשר, הוא היה נקי, אז זה או זה. מה הבעיה? מה שבלוע. מה שבלוע נפגם. אחרי 24 שעות נפגם. בדיעבד זה מותר. כל האוכל שבישלו בקדרה הזאת, האוכל הזה מותר באכילה. בין אם זה היה קדרה של חרס, בין אם זה היה קדרה של מתכת, האוכל הוא מותר. רק ההבדל הוא ששל חרס אין לו תקנה להכשיר אותו, ושל מתכת אפשר להכשיר אותו. אז הם צריכים להגעיל את הכלי אחר כך. אז אם פה למדנו, נותן טעם נפגם בדיעבד, מותר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.